שלום לכולם, אני דור חכמון ואני הולך להציג לכם מצגת על אלכוהול. אני אדבר בכלליות על הנושא, על כמה שהוא מזיק, האם הוא ממכר. יאללה, בואו נתחיל. בואו נדבר קודם כל על נזק של מה הנזק שהאלכוהול יכול לגרום. אלכוהול לפני הכל הוא בעצם זה עניין של התמכרות. מחקרים הוכיחו באופן חד משמעי שבן אדם שהוא צורך אלכוהול בתדירות גבוהה ולעיתים קרובות מאוד, לעיתים שכיחות, אז הגוף בעצם גורם לזה שהוא יתמכר לחומר שקיים בתוך האלכוהול. בעצם מה שהאלכוהול עושה, הוא נספג במהירות במערכת העיכול ומתפזר בגוף על פי תכולת המים ברקמות השונות. אוקיי. המחלה השכיחה ביותר שקיימת כתוצאה משתיית אלכוהול בעצם זה מחלת הכבד. מה שהגורם העיקרי להתפתחות מחלת כבד אלכוהולית היא כמות האלכוהול הנצרכת במשך החשיפה לאלכוהול. וכמו שאמרנו, אם האלכוהול ממכר, כן, בלי שום ספק, הוא ממכר, וזהו. תודה רבה. יום טוב.